קוראים לי איגור קריבוי, ואח שלי רוני קריבוי, בן 25, נחטף לעזה בשביעי באוקטובר, במסיבה נובה. אני רומן בזויבסקי, בן דוד של רוני קריבוי, שנחטף במסיבה ברעים, לעזה, ואנחנו כולם מחכים לנו שיחזור הביתה. רוני, אח הקטן, שאני ממש אוהב, וממש מחכה שיחזור, רק לפני כמה חודשים, הייתי איתו בטיול בברצלונה ותכננו איתו את הטיול הבא לארצות הברית ואני מחכה שיחזור כי אנחנו חייבים להשלים ואני יודע שהוא יחזור כי אנחנו נשלים את הטיול שאנחנו כך מחכים אליו. אז רוני הוא אחד מהבני דודים הקטנים במשפחה והילד החמוד עם השמחת חיים, עם ה... אהבה לכולם, עם הדיבור, תמיד מתחבר להכל. לא אשכח שלפני חודש, היינו בערך חודש, סליחה, חודש לפני האירוע, היינו אצלי בבית כולם, כל הבני דודים, האחים, התאספנו אצלי ועשינו מפגש משפחתי. עשינו על האש ורוני תמיד עזר במנגל ועשה כל מה שהוא יכול. והשיחה האחרונה שלי הייתה עם רוני, זה היה לגבי העבודה. רוני סיפר איך הוא אוהב את העבודה שלו, הוא עבד בהקמת במות, הקמה של הציוד הגברה. הוא אמר לי, תשמע רומן, אני גם עובד, גם מרוויח כסף ואני גם נהנה מכל שנייה. אנחנו רוצים להחזיר אותו הביתה ורוצים לראות את השמחה שלו ושיחזור במהרה, ואנחנו בטוחים שהוא יחזור אלינו. אם רוני, אם אתה שומע אותי, רק תדע שאני וכל המשפחה והחברים, אנחנו נעשה הכל. עד שתחזור אלינו בריא ושלם, אנחנו מחכים לך פה. מחכים לך בבית, רוני.